בוקר טוב, אנחנו שמחים להיות כאן במפעל, מרחב ליצירה אומנותית משותפת בחסות עיריית ירושלים. ואני שמח מאוד להיות כאן הבוקר עם כל האנשים הנכבדים האלה. אז אנחנו בעצם בפרק הקודם, אנחנו דיברנו על המסורת הספרדית ירושלמית, נתנו את הרקע הכללי להתפתחות שלה ובעצם ממה היא מורכבת, והגענו פחות או יותר בהיסטוריה עד סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, ואנחנו רוצים לשמוע יחד איתכם קצת לדבר על מה בעצם קרה במפגש הזה האחרון עם הגעתם, לא האחרון, אבל השני מבין השניים הגדולים שהזכרנו, עם הגעתם של גלי העלייה הגדולים לארץ ישראל ולירושלים בפרט. ואני אשמח לשמוע ממך נתנאל, ספר לנו קצת על איך זה, המפגש הזה עצמו, איך זה מתרחש בעצם. קודם כל, יש המון מפגשים כל הזמן, זאת אומרת, זה לא שבבת אחת קרה משהו. בירושלים, בוא נגיד, אם אנחנו מדברים על תחילת מאה ה-20, אנחנו בסיום של האימפריה העות'מאנית, תחילת המנדט הבריטי, יש כאן כבר יישוב, אז בוא נגיד שכבר יש יישוב גם מחוץ לחומות העיר העתיקה בירושלים. עדיין אפשר להגיד שירושלים נראית שונה לגמרי מאשר היום. היום אי אפשר לשמוע לדינו כמעט ברחובות ירושלים. אז היו שכונות שלמות, ובטח בתוך העיר העתיקה, אני מאמין, שהיינו שומעים ברחוב, אם היינו פוגשים יהודים או רחובות היהודים, היינו שומעים לדינו. היהודים היו אוכלים חמינדוס, והיו אוכלים פריטטות וכל מיני, וכן, כל הבורקס, כל אני יודע, וכן, ויש לנו, ובתי הכנסת גם כן, צריך קצת להיזהר, כי אנחנו לא יכולים לדעת מה קרה בכל בית כנסת ומה קרה בכל מקום. אבל נגיד, בית הכנסת הגדול היה 4 בתי הכנסת הספרדיים בתוך העיר העתיקה, בית הכנסת רבן יוחנן בן זכאי היה הגדול שבהם, ומה היה שם? איזה מוזיקה הייתה שם? מה קרה שם? אז היה שם, לדעתי, אני הגעתי למסקנה שלא היה שם בליל. יכול להיות שהיה בליל, יכול להיות שהמקורות של הדברים באו מכל מיני מקומות, אבל בסוף התגבש איזשהו, היו מוסכמות, היו מנגינות, הקהל ידע מה לשיר, היו מנגינות של רבן יוחנן בן זכאי. מעניין. אז הנה זה מגיע לירושלים. אז ברור שהדברים הגיעו מאיזשהו מקום, עלו לירושלים, הגיעו לירושלים, אז זה לא אבל יכול להיות, אפשר להגיד זה על כל קהילה. אבל לאט לאט התגבש ונבחרו הדברים, אולי המרוקאי הביא משהו כזה, והוא הביא את זה, והוא הביא את זה, והתגבשה, אבל התגבש לו איזה נוסח ירושלמי, אומרים עליו שהוא היה קצת עצוב. שהוא עדיין בהשראת החורבן. ומחוץ לחומות בינתיים, 1901, בונים את עדס, אני יכול להעביר את זה, יש עולים מפרס, הם לאט לאט, ודברים קורים, והנוסח הזה הוא משתנה, אני יכול להגיד שהוא לא תועד טוב. אני חושב שתמיד הדינמיקה בין, זו שאלה אני מעניין אותי יותר לדבר על המאה ה-21, אז אני כאילו בסוף תחזור עליי עם השאלה הזאת, אבל כבר לראות את היסודות של התופעה, שבאמת ירושלים הופכת להיות, תמיד היא הייתה כאילו מקום שכולם כיוונו עליו וניסו לשיר אותו, לחלום אותו, לדמיין אותו, להתפלל אליו, ופתאום ההתנגזות של כל המסורות למקום אחד. זה קורה. אז שוב, אז השאלה היא, ועד היום, כלומר, מה הערך של, או מה המקום של להמשיך ולהתעקש אפילו, לשמר את המסורת של בית אבא, את המסורת שממנה הגעת, אם זה במקרה הזה המסורת הפרסית, או הקורדית, או העיראקית, וכן על הרבה כמו שהגיעו. שמצד אחד, אולי התנועה הראשונה זה, בוא נקים, אתה הולך ונחלאות על זה, בית כנסת שהקימו הקורדים, שהקימו הפרסים, שהקימו יוצא ינינה, שהקימו בית כנסת, זאת התנועה הראשונה, אני בא עם לבנות בירושלים את המקדש מעט שלי, שקשור במסורת שממנה הגעתי. זה הלנדסקייפ של החזנות. בדיוק, זה כאילו פסיפס כזה, מין מפה כזאת עכשיו. בסופו של דבר, ההשפעות, כאילו, כמו
להגיד עם ניסים, יש איזה יחסים של, זה גם, אתה יכול לקרוא לזה מרכז ופריפריה, וזה גם כאילו אימפריאליזם. יש פה אימפריה, בהתחלה זה אולי ההשפעה הטורקית שהיא במרכז, ואיכשהו, אולי גם רוני יספר יותר, איך פתאום החלבים שמגיעים עם כל המעמד התרבותי והכלכלי שלהם, והופכים להיות השפעה המרכזית. ואז זה המתח הזה, איפה אני שומר על המאפיינים הייחודיים שלי, ואיפה אני רוצה להיות חלק מאיזשהו משהו שהוא בעצם הוא מייצר את המרכז, את השפה המשותפת. יש לזה תמיד יתרונות וחסרונות, כלומר, אתה אומר, המפגש הזה הוא מרתק, הוא יכול לייצר דבר חדש, הוא יכול לייצר פסיפס וכן הלאה, הוא מאבד דברים, דברים הולכים לאיבוד, עם הזמן יותר ויותר הולכים לאיבוד, נטמעים באיזשהו משהו, ויש איזשהו בסיס שהוא מחזיק את השפה, כנראה אפשר, הוא מייצר איזה כלי, איזה פלטפורמה, אנחנו פה בפלטפורמה לאומנות, מפגש של אומנים, פלטפורמה מצליחה להחזיק את כל המרחב, לתקשר, יש שפה משותפת, שגם היא מן הסתם לא טהרנית והיא דינמית והיא משתנה, אבל היא תופסת פיקוד. וזה לאט לאט מייצר דברים חדשים. אתה יודע, זה מעניין מה שאתה אומר, כי אתה השתמשת במושג הזה מעמד. זאת אומרת, הם מגיעים עם מעמד במובן גם הכלכלי. עכשיו, למיטב זיכרוני, באותה תקופה גם הייתה עוד קבוצה שהיה לה מעמד והיה לה אפילו אמצעים, לא מעט אם זה בוכרים. ולכן, אני עכשיו חושב על זה, זאת אומרת, למה בוכרים למשל תפסו את איזו עמדה דומיננטית בהקשר הזה? למה דווקא החלבים? אם אפשר להתייחס לשאלה הזאת, בסופו של דבר, כמו שאמרתם, זה פסיפס, הגיעו אנשים מכל מיני ארצות, התפילה העיראקית היא לא חלבית, והחלבית היא לא פרסית בוודאי. כל קהילה הגיעה עם המטען שלה. וכל קהילה, אפשר לדבר על מה קורה היום, כי אנחנו מדברים על נחלאות, זה כבר לא קיים כמעט, כי רוב בתי הכנסת האלה ריקים שם, לדאבוננו. אבל מה קורה בשכונות ה-so called חדשות, רמות, פסגת זאב, תלך למקומות האלה, שם זה בדיוק המיקס הזה. אבל עדיין שלט הרובד או המרכיב המרכזי והדומיננטי הוא מה שהביאו איתם החלבים. עכשיו, התחלתי להגיד שזה כגודל, בהקשר של פיוט, כגודל מסורת הפיוט, מטען הפיוט והכללים לתפילות, כמו המקם לשבת ודברים כאלה. לפי הגודל שאיתו הגעת, ככה הושפעת או השפעת. החלבים באו עם שירת בקשות. פרופסור אדווין סטרוסי טוען, הוא חקר, הוא מצא, לא טוען, כן? הוא אומר, שהייתה שירת בקשות בעיר העתיקה כבר בסוף המאה ה-19, אבל שירת בקשות עם כללים מוזיקליים טורקיים. זאת אומרת, שמות המקמת וגם הפיוטים, אנחנו לא מכירים אותם מספר הבקשות, מה שקוראים לו היום ירושלמי חלבי. אז לא משנה, זה בסודעת שהיה בקשות, זה גם מעניין, אבל הגיעו החלבים לפה, הביאו איתם גם את שירת הבקשות. הרי שני בתי כנסת היום בעולם מקיימים את שירת הבקשות כסדרה, כל ערב שבת בחורף, כל לפנות בוקר, בשלוש לפנות בוקר, שני בתי כנסת, ברוך השם, מלאים, אחד מהם זה עדס כמובן, והשני, בוכרים, מה לכם ולזה. זה מה שעשתה מסורת חלב. אתה אומר שיש בעצם איזשהו תהליך שקרה במקביל, שגם עולה בעצם קהילה עם הרבה מאוד אמצעים, וגם הרבה מה להציע מבחינה מוזיקלית מחלב, ופוגשת בעצם את הכוח העולה של המוזיקה המודרנית הערבית. בכל המרחב. תחבר את זה לזה שאפשר להעביר מוזיקה ולזה, ולשדר ברדיו. בסוציולוגיה יש את ההבחנה הזו בין מסורת גדולה לבין מסורת קטנה. כשמסורת גדולה היא הרבה פעמים מנסה ליצור קנוניזציה, מנסה להוביל איזו מודרניזציה, יש לה איזו תפיסה מתודית מה צריך להיות. ומה שאני שומע מרוני זה שבעצם זה מה שהתרחש כאן, פתחו פה בעצם שני וקטורים, שני כוחות של מודרניזציה של החזנות, כלומר מתודות שממשטרות איך צריכה להיות חזנות, והנוכחות שלהם כנראה בירושלים, של שנות ה-20, 30 וכדומה, פשוט תפסו את המקום. זאת אומרת, זה לא רק עניין של מעמד במובן הכלכלי, זה סטטוס במובן התרבותי ובמובן של המשטור של הדברים. זה לא הייתה האופנה, כמו האופנה, האופנה המודרנית של כל המרחב. זה אפילו יותר מאופנה, זה במובן שאתה בונה מתודה ואתה אומר, כך צריכה להיות המוזיקה, כך צריכה להיות החזנות,
ואם היא תופסת מה שנקרא את המגוון של הציבור שאותה הוא פוגש, אז הם יכולים גם למצוא איזה מכנה משותף, בטח כשיש איזה שוט כזה מלמעלה. אני חושב שעוד נקודה מאוד מעניינת שדרכה אתה יכול כאילו לגעת אולי במה זה הדבר הזה, החמקמק שאנחנו מחפשים אותו, שנקרא הסגנון או המסורת הספרדית ירושלמית, זה שמתחילים לכתוב יצירות או מוזיקה חדשה. כלומר, המעבר הזה אני עכשיו המסורת החלבית, המסורת העות'מאנית שעוד לפני כן, שיש לה עוד כמובן, היא המשיכה, יש לה המשכיות בכל התפילות של הימים נוראים, חשוב לציין, זה שכבה שבכל תפילות הימים נוראים, עדיין יש איזו המשכיות של הסגנון העות'מאני-טורקי, שאולי קצת יותר נעלם במקומות אחרים, ושם הוא נשאר, וזאת שכבה שהיא משמעותית, כשאתה בא להתפלל ראש שנה יום כיפור בסגנון הירושלמי, אז זה מה שאתה תשמע. אבל אחרי השכבות האלה המסורתיות, יש את השלב, אתה יכול לדייק אותי בדיוק מתי הוא קורה, אבל נגיד באזור שנות ה-60 כבר, קצת כאילו 6 כבר קילומטראז', או לפני כן 50, או עזרא אהרון, ואז רחמים אמר, ואשר מזרחי, שכבר מתחילים להלחין. נכון. ואז שמתחילים, עוד לפני כן. לא, עזרא אהרון הלחין כבר בשנות ה-30. כן, כן, התחלתי איתו. אפשר להוסיף את זה אולי לעוד דבר שלישי שקורה בארץ, שזה, קודם כל אמרנו שההגמוניה הספרדית הזאת ירדה, ובעצם היישוב בארץ, היישוב היהודי יותר אשכנזי, והאשכנזים עסוקים, התנועה הציונית שיושבת עכשיו בירושלים, עסוקה מאוד בשאלה, גם בעקבות אידלסון ושלמה אורזובסקי, כל מיני תנועות שמאוד עסוקות במהי המוזיקה המקורית היהודית, שזה יכול להיות המוזיקה המקורית היהודית אולי מסוף ימי בית שני, או מה היא אמורה להיות, מה זה, הם עסוקים בזה והם טוחנים את השאלה הזאת. אותם יהודים ספרדים שכבר חוששים קצת, הם עדיין יש להם המון כוח, נגיד לחלק, יצחק נבון, אני יודע, יש להם כוח, אבל הם קצת חוששים כבר על הכוח היועד, ויש מלא עולים מזרחיים מכל רחבי המזרח, והם מתחילים להגיד, רגע, אז עכשיו אחד מהדברים שאותה, בשאלה הזאת של מה המוזיקה שלנו, אז עולה העניין שאנחנו עם מזרחי, המקור שלנו כאן, המקור שלנו במזרח, ואולי כדאי להתחיל להלחין מוזיקה שהיא מתאימה לרוח המקום, לים התיכון, יש אסכול ים תיכונית במוזיקה הקלאסית העברית. הארץ ישראלית. הארץ ישראלית, כן, ארץ ישראל. ממש דחקו בו, אגב, בעזרא אהרון להלחין שירי ארץ ישראל, שישמעו כמו שירי ארץ ישראל. אתה אומר שהדבר הזה, ההלחנה החדשה, אתה אומר שהיא באה בעצם כדי לחפש את האמת ההיסטורית המוזיקלית. זה אפשר להגיד ששם מתחיל הסגנון, זה עוד פרק בדבר הזה שנקרא סגנון מקומי ספרדי ירושלמי, כי עד אז זאת אומרת מסורות, כמו שמסורות מרכזית, זה דברים שעלו לכאן בגדול, היו כאן, עלו לכאן, נפגשו כאן לכאן, ואז אחרי כמה עשרות שנים, אז נשאלת השאלה, כאילו ברגע שמישהו מלחין לחן חדש, איך זה יישמע ואת מה זה משקף? וזה כמובן דבר דינמי, כלומר, אז יש פה כבר, כמו שאמר נתנאל, נוכחות כבר של הציונות, של אירופה, מוזיקה אירופאית, השפעות גם כאילו אירופאיות שנכנסות, והרצון, שרוני אמר של עזרא אהרון, שגם ביקשו ממנו וגם הרצון שלו, לפגוש את הסיפור הישראלי. אז אני רוצה רגע להוסיף פה משהו מתוך האינסטינקט שלי כסוציולוג, נקרא לזה כך. בסופו של דבר החזנות פוגשת לא רק חזנים, היא פוגשת קהל, היא פוגשת ציבור. והציבור הזה, יש לו דבר חדש שהוא גם כן צמוד אליו, וזה נקרא שעון. עכשיו, אנחנו היום מסתכלים על החזנות הירושלמית, מתוך איזה, הייתי אומר כבר איזה, משהו שהוא יותר עבה, זאת אומרת, משהו שהוא יותר כבד, הוא כבר קלאסיקה. אבל אם נחזור, ואני פונה אליכם, כי אתם יותר מומחים ממני בעניין הזה, אם נחזור לשנות ה-30, 40, 50, יכול להיות שהיה משהו במקצב של החזנות, שאחר כך תהפוך לירושלמי, קצת יותר מהיר. זאת אומרת, אם אני עכשיו נניח בחור צעיר שמגיע להתפלל בבוקר, אז נקרא לזה החזנות של הלדין, או החזנות הטורקית, או מה שזה לא יהיה, הייתה אולי קצת יותר כבדה, ואני ממהר נורא לעבודה, ואם הוא יכול כאילו לעשות את הנקדישה קצת יותר באיזה קצב מהיר, אז אולי זה, יכול להיות שזה גם עוד צעד שצריך לתת מבחינת הפיכת
הז'אנר הזה למשהו אנחנו דומיננטי. מפנטזים ששנות ה-30-40 עוד היה זמן. עכשיו... אל תהיה בטוח, עכשיו. יש פה מעמד פועלים שמתפתח, יש פה ציבורים שכבר נבנית פה, אבל עדיין, נבנה פה יישוב. מבחינת סגנונית, מוזיקלית, לטמפו של הדברים, אין ממש, זאת אומרת, זה שעושים את זה קצת יותר מהר, זה משנה את האופי של היצירה, כיצירה מוזיקלית, כן? אולי לא כך התכוון המלחין. אז בעצם יש פה, שמתחילים להלחין, וזה בדרך כלל תופעה שלא כל כך המשיכה, שזה גם מעניין. כלומר, היה איזה פרק כזה שניסו להלחין, בין אם לפגוש את הישראליות המתהווה, בין אם אולי קיבלו השראה מדברים, אז אני אומר, הירושלמי, מה זה ה-DNA הירושלמי שאנחנו מבקשים, ואנחנו מנסים לגעת בו? הוא החיפוש הזה, הוא התנועה הזאת. כן, זה מושרש בתוך עולם המקאם, זה נקודת מוצא. עולם המקאם יכול להכיל הכל. דבקים בו מסורת, כן. הוא כל כך דינמי, כל כך כן. פתוח, כל כך לא מקודש. אבל זה נכון שהסיפור הירושלמי באמת הוא תקופה בהיסטוריה שלא היה כדוגמתה. מבחינת הדמיון הסוציולוגי, אתה יכול לראות פה שתי תנועות שבעצם מתפתחות פה במאה השנים האחרונות. האתגר הראשון זה האתגר הגיוון. זאת אומרת, יש פה התגוונות של הקבוצות, של העדות, של הקהילות, אתה מנסה למצוא את המכנה המשותף. בינתיים הזמן עובר, ונוצר איזו תנועה אחרת, איזה עומק ילידי. זאת אומרת, אנשים כבר מרגישים בטוחים במקום שלהם, ואז גם הרבה פעמים מרגישים בטוחים בללכת אחורה בזמן, כדי להביא לשאוב מאיזה באר מדומיינת, ככה לחדש באמצעות המסורת, או מה שמייחסים כמסורת, להווה. איזה שתי תנועות באמת מרתקות מבחינה חברתית, תרבותית. בעצם אותם קבוצות של מזרחים, של אנשי עדות המזרח, הם השתתפו מכל מיני סיבות שאתה בטח יכול לתאר יותר טוב ממני, אבל הם השתתפו בתהליך הזה של חיפוש, הם אמרו, אם כבר בואו נוביל את זה, ויש לנו את הכלים לעשות מה שאנשי המערב לא יכולים, נוביל הם היו חלוץ בראש המחנה, זה לא רק עזרא אהרון, זה למשל ניסן כהן מלמד, שהוא פרסי, שהוא יודע אולי אפילו קצת לדינו, אני לא יודע, הוא גדל שם ממש בין דוברי הלדינו, באזור של נחלאות. עמוס דודי גם דוגמה. כן, כן, והם לוקחים, והוא מלחין, אבל כשהוא מלחין הוא מנסה באמת למזג, הוא לא מלחין לפי מקאמים כמעט, כן, אבל הוא גם מקאמים, אבל גם מאוד מנסה לחשוב איך זה יישמע לאוזן המערבית. יש לנו עולם של מקהלות, שזה מתחיל אולי אפילו מהרב עוזיאל, שלוקח את ניסן כהן מלמד לתל אביב, ומקימים שם מקהלה, ואז רחמים אמר, ואז ממשיך, ועזרא אהרון, מרדכי חלפון בחפץ חיים, שהוא גם מלחין מדהים, וככה, ומקהלות ועוד מקהלות ועוד מקהלות, וזה המשך גם, זה קורה בכלל, הם אומרים, ראיתי איזו כתבת עיתון משנת 1920 ומשהו, שאומר, כל המדינה העממית, כל העממיות התחילה ממקהלות. אז הם חיפשו מה הצליל הזה, וזה מגיע, איפה זה נפסק? זה שאלה שאני שואל אתכם. יש לי תחושה מהפסקי ההלכה של הרב עובדיה, שמותר ורצוי להכניס מוזיקה ערבית, כל הבלון הזה של לאומיות, ונמציא מוזיקה שלנו, ומה פתאום? מה, אנחנו ניקח מהערבים מוזיקה? ואפילו בשנות ה-70, כשנכון היו חלבים, אבל היו כאלה שהיו כועסים. מה, הוא לוקח לי איזה מנגינה של בית קפה, ומכניס אותה לתפילה? כן, אז הרב עובדיה בדיוק על זה כתב את על הערבים בתוכה, תלינו כנרותינו.